טוב, שלום חברים. בזמן האחרון היו כל מיני דיונים וכל מיני מפגשים שקשורים לאופן אימונים במסגרת אמנות לחימה. וזה גרם לי לחדד את הנושא על ההבנות שלי ועל המבט שלי והאסכולה שאני קיבלתי מהמורים שלי. אז מה שחשוב להבין שיש גישה יותר ספורטיבית, שאנחנו פשוט מתאמנים הרבה, משקיעים הרבה זמן, הרבה מאמצים, הרבה כושר גופני, וודאי שכל זה נותן תוצאות ספציפיות. ומה שמעניין אותנו שאנחנו משתדלים להגיע לאיזושהי יכולת יוצאת דופן בתרגול של אמנות לחימה, כי במסגרת אמנות לחימה תמיד יש כל מיני אגדות וכל מיני סיפורים שהם מדברים על היכולות, איזשהו על שבקושי אפשר לדמיין מה זה. כל התרגול כזה ספורטיבית, לא משנה איך אנחנו אומרים שלפעמים אנשים עושים בדיוק אותו תרגול ואומרים שהם עושים אמנות לחימה מסורתי. זה לא תמיד דרך מסורתי, זה יותר דרך ספורטיבי, כי זה עניין של השיטה, של הגישה. ובעצם מה שאנחנו מקבלים, הפעלת הגוף וכל ההרגלים שלנו נשארים אותו דבר. פשוט מפתחים את הסיבולת, מפתחים את הכוח פיזי, בידי כל הכושר גופני מתואם עם המערכת אימונים, כן, עם הסגנון. וודאי שבתוך כדי שאנחנו רוכשים יותר הרגלים בביצועים, אז הרבה בלמים שגוף שלנו עוצר אותנו מתי שאנחנו לא רגילים לעשות משהו. הם נעלמים, וכל זה נראה שוואו, הגענו לאיזושהי התקדמות יפה ומרשימה אפילו, והכל טוב ויפה. ויש דרך שנייה, שהדרך הזאת היא קשורה לשינוי מערכת ביצוע. זאת אומרת, אנחנו עושים זה באמצעים אחרים לגמרי. זאת אומרת, נראה לנו שאני עושה את התנועה כזאת, לכולם ברור, שרירים של הטריצפס, יש לנו, ודאי שקצת, גוף, הכל טוב ויפה. אבל מה קורה? אם אני עושה את להתנגד. כן. אם אני רוצה לעשות את הסטרייק מפה, כן, בגדול זה בלתי אפשרי, אפילו שיש כושר גופני. אבל אם במקום שרירים האלה אני מפעיל משהו אחר, ובצורה אחרת, תראו מה יקרה. אז זאת אומרת, התנועה שלי הולכת לי מהבסיס אחר לגמרי. ואז עוצמת ביצוע מההתחלה שונה. זאת אומרת, יש אותו דבר שמשוחרר ובסוף יש את האימפקט. וכל זה אפשר לעשות, אבל מתחילים מלבל לא כזה, מלבל כזה. אז ודאי שהכל הרבה יותר אופטימלי. בדיוק אותו סיפור כשיש מכה מכאן, כן? ועכשיו לא נותנים ללוד. זאת אומרת, אם בבחינת ההבנות
ספורטיביות, וכשאנחנו רואים, בגדול אין פה מה לחפש, כן? אבל מצטבר שמאוד נגיש ומאוד קל לעשות את זה, למרות שאין מאמץ גופני לגמרי בשביל לעשות את הדברים האלה. עכשיו, על מה מדובר? שכשאנחנו מתחילים להילחם, אז כל המגע היא לא כזאת עדינה, וכאילו, אפילו שאני עושה משוחרר, כן, זה בדיוק המצב, כן? זה יכול להעיב בן אדם. זאת אומרת, מתי שאנחנו נכנסים למגע, האימפקט יוצא כל כך חזק שפשוט בן אדם, אם הוא לא עובד באותו מסגרת, קשה לו להתמודד עם זה. ובעצם, לפי איך שלימדו אותי ואיך שאני מבין דברים, זה בדיוק הנקודה שקשורה עם העבודה בסגנון רך, פנימי. ומה זה פנימי? אני כל הזמן משנה את האופן ביצועי. זה פנימי, זה שלי, זה לא משהו שבא מבחוץ. אז ודאי שיש הרבה תרגילי עזר שעוזרים לי לשנות אופן ביצוע, ובמקום שרירים ספציפיים להפעיל שרירים אחרים ובצורה אחרת, וזה נותן לנו אספקט שונה לחלוטין. ולפעמים אנשים מדברים על הביומכניקה, אבל אנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו מדברים על הביומכניקה במסגרת ביצוע, במסגרת אופן ביצוע מאוד ספציפי. כי אם אנחנו משנים את אופן ביצוע, כל הביומכניקה משתנה לגמרי, היא אחרת. כל המנופים, כתף כוח, הכל משתנה, למרות שמבחוץ, בצורה חיצונית, זה נראה מאוד מאוד דומה. בן אדם שהוא לא כל כך בעניינים, הוא לא יכול לזהות את ההבדלים בביצוע. ובגלל זה, כשאנחנו עוסקים בדברים האלה, מאוד מאוד חשוב שיהיה מורה שהוא מבין איך צריך לעשות ואיך לשנות דברים. וזה אחד מנקודות שזה ההתמחות של הבית ספר שלנו פה. ואם לאנשים שעוסקים במאות לחימה, יכול להיות שהגישה הזאת מעניינת, אז הם יכולים ליצור קשר, לבוא להתעניין באימונים שלנו, כי זה לא עניין בוא נגיד, מישהו רוצה להתאמן בסגנון ספציפי ואנחנו עוסקים בסגנון אחר לגמרי. פה עניין של העקרונות, גישה לתרגול ובניית מערכת אימונים. התנועות יכולים להיות כאלה או כאלה, כי למשל כל התנועות הספציפיות האלה, כן? כן, אני צריך ללכת לו, כן? אם יש התנגדות מינימלית, אני כבר לא יכול לעשות את התנועה הזאת, כן? אבל אם אני רק משנה התנגדות, יופי. אבל אין מאמץ, אין מאמץ. פשוט עובדים שרירים אחרים בצורה אחרת, וזה נותן לנו יכולת לעשות משהו שבמבט ראשון זה בלתי אפשרי. פשוט צריך לדעת איך מארגנים עבודה, מארגנים גוף, וזה קצת סגנון עבודה אחרת. אז אם למישהו זה יכול להיות מעניין, אז ברוכים הבאים. אנחנו נמצאים פה בסטודיו שלנו בחפץ חיים 10 בתל אביב, וגם אפשר לפנות אליי בפרטי בטלפון 054-900-1034. תודה רבה.